שלום לכולם, אז סיימתי עכשיו, בדיוק היום, היום הרגע, סיימתי מדידת הלבשות בסטודיו. את התכלת לא מדדתי עדיין, כי אני לא בטוחה שנשתמש בהן השנה, אבל כן, קניתי תכלת, למי שהספיק לעקוב ולצפות כבר, ולראות, רגע, רגע. את אלו מדדתי גם לבנות, וגילינו ש... גילינו שיש כל מיני מידות, אני אפילו לא זכרתי, כי זאת ילבושת שלא השתמשתי בה המון המון זמן. שנתיים קורונה והכל. כן הלבשתי תלבושות שנה שעברה, אבל לא בכולן השתמשתי. בקיצור, למה החלטתי לפתוח מצלמה? החלטתי לספר על משהו שקרה לי במופע הראשון, שהיה באמת באמת מופע גדול. כלומר, שהיו לי המון המון תלמידות, שנה ראשונה, שהיו לי 80 ילדות בסטודיו. מטורף. זה היה לפני כמה שנים. ואני זוכרת שדיברתי עם חברה שהיא מורה למחול, וגם היא מנהלת סטודיו, ואמרתי לה, תקשיבי, אני ממש בבאסה. היא אמרה לי, למה, מה קרה? עם כל ההכנות למופע, עם כל התלבושות והלחץ, תלמידה אחת עזבה את הסטודיו, כי המופע של התאריך הוא על יום שהיא לא יכולה להגיע, והיא לא תמשיך איתנו, וזו תלמידה מאוד מוכשרת, מאוד רקדנית טובה, שאהבה את השיעור, אהבה את החוג, וככה התבאסתי מאוד מאוד מאוד, כי לא רק שהיא עזבה את החוג, היא גם לא תהיה בהופע, לא רק שהיא לא תהיה בהופע, היא גם עזבה את החוג. הבנתם? ואז חברה שלי אמרה לי, אוקיי, גם לי עזבו קצת בנות סוף שנה, עוזבים, כל אחת מהסיבה שלה, כן הופעה, לא הופעה. ואז אמרתי לה, אוקיי, נו, ואיך את לא מתבאסת? כאילו, תעזרי לי, איך כאילו, אני ממש מבאסת. אמרה לי, אלין, מה נסגר איתך? כמה בנות יש לך בסטודיו? אמרתי לה, בערך 70, 80, לא זוכרת, אני צריכה לשבת ככה עם הרשימות כמו שצריך סוף שנה, להתאפס. אז היא אמרה לי, מתוך 80 בנות, רק אחת לא עולה להופיע? את לא חושבת להסתכל על הצד הזה? 70 ומשהו בנות, כן יופיעו, 79, אני באמת לא זוכרת את המספר, זה היה מזמן, מזמן, מזמן. אבל רוב הבנות מגיעות, רוב הבנות יגיעו, אז תשמחי בזה. ואז באמת עצרתי, באמת זה היה שנה ראשונה שהשקעתי ככה, הזכרתי אולם ענקי והייתי בעננים, ובקיצור היא נתנה לי את הקפה של החיים להתעורר על עצמי, ובאמת לראות את הצד הטוב של כל דבר. זאת הייתה השנה שהחלטתי בהופעה, שלא מתבאסת על כל הדברים השליליים. שנה לפני זה היה לי מופע קטן יותר, והתבאסתי, יושבתי סוף ההופע, כל הדברים שליליים, אוף, זה לא היה טוב, זה כך וכך, איזה באסה שזה. במקום ללכת ולקחת את כל הדברים הטובים, ולהגיד כל הכבוד, ולטפוח לעצמי קצת על השכם, על כל מה שכן היה טוב. אז החלטתי, באותה שנה, אלין, יהיה לך מופע גדול, יש לך אולם גדול, יש לך המון רקדניות על הבמה, יכול להיות שיהיו פשלו, תתכונני נפשית, תתכונני נפשית שיקרו דברים לא טובים, ואת הולכת לבחור להסתכל על הטוב. לוקחת את כל הדברים הטובים אלייך, מה שלא יצא טוב, את רושמת נקודות לשיפור. לא נקודות לביאוס, נקודות לאכזבה, נקודות לבכי. נקודות לשיפור, תתעודדי. אי אפשר להתבכיין כל הזמן לדברים השליליים. זה הסיבה שצילמתי לכם. כי אני באמת רוצה שגם אתם תשבו עם עצמכם מה שמבאס אתכם, קחו דף, אפשר גם בעל פה. ותכתבו מה שטוב, מה שמשמח, מה שמחזק אתכם. לאו דווקא להסתכל על זה ולשבת, ובאמת יכולתי לשבת לבכות. על כל הדברים הרעים שלא היו, זאת היא טעתה, זאת היא נפלה, תלבושת הזאת היא נמצאה, זאת נקרא לה בגד באמצע הבא. אי אפשר לחזור עם זה הביתה. ואני אקח את זה ואקבל את זה באהבה. אז שיהיה לכם בהצלחה, ואם אתם רוצים לראות את כל ההכנות, את כל התלבושות, הגברה, התאורה, אני הולכת לספר לכם, לשתף אתכם, כאן בערוץ יוטיוב שלי. אז תירשמו לערוץ, וניפגש בימי רביעי עם פרקים חדשים. ואני מעלה לפעמים טיק טוק ושורטס באמצע שבוע. אז פשוט תהיו זמינים, תהיו מוכנים, תהיו באיקון. ביי יוש.